תגידו, קורה לכם שאתם מרגישים שאתם פשוט כל הזמן במרוץ? לימודים, חברים, חוגים, ספורט, וגם כאילו כל הרשתות החברתיות, טיק טוק, אינסטגרם. לפעמים זה מרגיש שחייבים להספיק הכל. כן, לגמרי מוכר. אבל מה אם אני אגיד לכם שדווקא לעצור רגע, לשים איזה גבול, זה מה שייתן לנו יותר כוח. אולי אפילו יותר שקט נפשי בתוך כל הבלגן הזה. זאת בדיוק השאלה שאנחנו הולכים לחקור קצת היום. לדבר על חיבור שאולי יפתיע, בין משהו שנשמע די עתיק. פרשת השבוע, פרשת חוקת. חוקת, אוקיי. והרעיון שם של חוק, כמו למשל מצוות השבת, לבין דברים שהם סופר רלוונטיים לחיים שלנו עכשיו, ממש עכשיו. כמו מה למשל? כמו איך לנוח באמת, כאילו מנוחה אמיתית, ואיך לפתח את מה שנקרא משמעת עצמית, זאת שתעזור לנו לנווט את כל העומס הזה. אוקיי, אז המשימה שלנו בעצם, אם הבנתי נכון, היא לראות איך משהו כמו שבת, עם הכללים שלה, כן? זה לא רק עניין של לעצור בכוח. נכון. אלא אולי זה מלמד אותנו משהו על הכוח שיש בגבולות, ואיך זה מתחבר ליכולת שלנו לאזן בין כל הדברים, לימודים, חברים, ספורט. בדיוק. אז בוא נצלול לזה. נתחיל רגע מהמושג הזה, חוקה. הוא מופיע בפרשה, כתוב זאת חוקת התורה. חוקת התורה. מה זה אומר? אז הפרשנים מסבירים שחוקה זה סוג של מצווה, שההיגיון שלה, התכלס שלה, לא תמיד ברור לנו ב100%. כמו הסיפור עם הפרה האדומה שם בפרשה. נכון, הפרה האדומה. אף פעם לא הבנתי את הקטע הזה. בדיוק. רש"י למשל אומר שזו גזירה, משהו שפשוט מקבלים. מתוך איזשהו אמון, גם אם לא מבינים לגמרי למה. רגע, אבל זה לא נשמע קצת מוזר. כאילו, לקבל חוקים בלי להבין. זה לא סתם ציות עיוור כזה, אני לא בטוחה שזה מדבר אליי כל כך. שאלה מעולה. ותראי, זה לא בדיוק עניין של ציות עיוור במובן השלילי, אלא יותר הכרה בזה שיש איזו מסגרת, שיש ערך למסגרת הזאת. אוקיי. ופה, לדעתי, נכנסת השבת לתמונה. היא יכולה להיות סוג של חוקה מודרנית, אם תרצי. איך? כי היא יום עם גבולות די ברורים. למשל, ההימנעות ממלאכות מסוימות, פעולות יצירה, או אפילו משהו יותר פשוט שאנחנו יכולים להחליט עליו, כמו לכבות את הטלפון לכמה שעות. אוקיי, סוג של גבול אישי. בדיוק. גבולות שאנחנו מקבלים על עצמנו, מתוך בחירה, כדי לאפשר משהו אחר לגמרי. שזה? מנוחה. מנוחה אמיתית. זמן איכות עם משפחה, עם חברים, או סתם זמן להתחבר פנימה, לעצמנו. אז בעצם הקבלה הזאת של הגבול, גם אם זה קצת קשה לפעמים, או לא הכי מתחשק, זה סוג של אימון, כמו ללכת לחדר כושר, אבל לשריר של המשמעת העצמית. בדיוק כך. וזה מוביל אותנו ישר לנושא הסופר חשוב של מנוחה. אנחנו כל הזמן מדברים על להספיק ולעשות עוד ועוד, אבל אולי פחות מדי על הצורך הבסיסי לנוח. נכון. ולא רק לישון, למרות ששינה זה, אין מה לדבר, זה קריטי. ידעתם למשל שבני נוער צריכים בממוצע 9 שעות שינה בלילה? 9 שעות? וואו. זה המון. רובנו בקושי מגרדים 7. אני יודע, זה אתגר. אבל חשוב להבין כמה שינה טובה משפיעה. על הריכוז בכיתה, על הזיכרון כשצריך ללמוד למבחן, על מצב הרוח הכללי, וכן, גם על הגדילה הפיזית ועל הביצועים בספורט, למי שעוסק בזה. ומה קורה כשלא ישנים מספיק? שזה, בוא נודה, קורה הרבה. אז הכל נפגע, בעצם. קשה יותר ללמוד, מרגישים יותר לחוצים, יותר עצבניים אולי, והסיכון להיפצע נגיד בספורט, או סתם להגיע לשחיקה הזאת, מה שנקרא burnout. burnout, כן. הסיכון הזה עולה משמעותית. טוב, זה בהחלט נותן פרספקטיבה, וחוץ משינה, הזכרת שיש עוד סוגים של מנוחה. איזה? כן, יש גם מה שנקרא מנוחה נפשית. וזה לא סתם לשבת ולא לעשות כלום. זה יותר לעשות דברים שמרגיעים את המוח, שנותנים לו קצת הפסקה מהמרוץ. כמו מה, למשל? הפסקות קצרות ויזומות במהלך יום לימודים ארוך. זמן איכות עם עצמך, בלי מסכים. אולי לקרוא איזה ספר טוב, לשמוע מוזיקה, לצאת קצת לטבע אם אפשר. הרעיון הזה של שבת דיגיטלית, או אפילו רק כמה שעות בלי הטלפון, נשמע לי קצת קיצוני. זה יכול להישמע ככה בהתחלה, אבל זה לא חייב להיות יום שלם, אפילו שעה-שעתיים בערב. תחשבי על זה כעל ניקוי רעשים דיגיטלי. זה באמת עוזר להוריד לחץ, זה יכול לשפר יצירתיות, יכולת לפתור בעיות. מעניין.
אוקיי, ואיך כל זה מתחבר למשמעת עצמית? הרי קל להגיד אני אנוח, אבל קשה יותר באמת לעשות את זה, באמת לכבות את הטלפון. נכון מאוד. פה נכנסת המשמעת העצמית. היכולת הזאת להגיד לעצמך, אוקיי, עכשיו עוזבים את המסך, או עכשיו יושבים ללמוד חצי שעה ברצף, גם כשלא ממש בא. וזה קשה, ממש קשה לפעמים. ברור שזה קשה, אבל כמו שאמרנו, זה כמו שריר. אפשר וצריך לאמן אותו. ומה שמעניין זה הקשר ההדוק בין מנוחה למשמעת. מה זאת אומרת? כשאת עייפה, מותשת, פיזית או נפשית, הרבה יותר קשה לעמוד בפיתויים. הרבה יותר קשה להתמיד במשימה, או להגיד לא למשהו שלא מתאים לך עכשיו. הבנתי. כשרעננים יש יותר כוח רצון, בעצם. בדיוק. ויותר מזה, עצם ההחלטה לשים גבול למשל, לקבוע שעת שינה קבועה, או זמן לימודים מוגדר בלי הפרעות, ההחלטה הזאת היא בעצמה אימון במשמעת. וזה גם חוסך את המאבק הפנימי הזה כל פעם מחדש. ויש לזה, אני מניחה, גם השפעות לטווח ארוך יותר. שמעתי פעם על איזה מחקר שעקב אחרי אנשים המון שנים. כן, את כנראה מתכוונת למחקר דנידין המפורסם מניו זילנד. הוא הראה באופן די ברור שמשמעת עצמית, בגיל ההתבגרות, קשורה להצלחה גדולה יותר בהמשך החיים, בלימודים, בעבודה, אפילו בבריאות. זה פשוט כלי חזק לחיים. וואו. אוקיי, אז זה חשוב. השאלה היא איך מתחילים. איך עושים את זה פרקטי? בתוך כל הלחץ של המבחנים והחברים והכל. בקטנה. ממש בצעדים קטנים. למשל, לנסות לתכנן את השבוע קדימה. או אפילו רק את מחר. ולשים בלוז לא רק שיעורים וחוגים, אלא בכוונה גם זמן להפסקות. אפילו הפסקות קצרות, בזמן שינה מסודר. יש איזו שיטה ספציפית להפסקות? יש טכניקה נחמדה שנקראת פומודורו. הרעיון הוא לעבוד או ללמוד ברצף, נגיד 25 דקות, ואז לקחת 5 דקות הפסקה אמיתית. ממש הפסקה, בלי טלפון. לקום, להתרענן, ואז עוד סבב. 25 דקות נשמע אפשרי, ולגבי שינה ומסכים, מה הטיפ הכי חשוב? ההרגל הכי פשוט והכי יעיל כנראה, זה להשתדל להרחיק את הטלפון לפחות חצי שעה, עדיף שעה לפני שהולכים לישון. פשוט לא להכניס אותו לחדר השינה. ולדאוג שהחדר חשוך ושקט. ואולי לנסות את האתגר הקטן הזה שאמרת, ערב בלי מסכים, או בזמן ארוחה משפחתית? בדיוק. אלו אימונים קטנים בגבולות. גם לספורטאים שבינינו, חשוב לזכור לשלב ימי מנוחה קבועים בתוכנית האימונים. זה לא פינוק, זה חלק הכרחי מהתהליך. זה מונע פציעות ועוזר להתקדם. אוקיי, אז אם אני מסכמת רגע, הרעיון העתיק הזה של חוקה מפרשת השבוע, והדוגמה של השבת כמסגרת כזאת שמכריחה אותנו לנוח ולקבל גבולות, נכון. הם בעצם סופר רלוונטיים לבלגן היומיומי שלנו כבני נוער היום. והשילוב הזה בין מנוחה מכוונת, שינה טובה, הפסקות, לבין פיתוח המשמעת העצמית הזאת, הוא המפתח. המפתח להרגיש קצת יותר בשליטה, פחות בלחץ, ויותר מסוגלים להגיע למטרות שלנו, מה שזה לא יהיה. ממש ככה. וזה משאיר אותנו אולי עם איזו מחשבה קטנה לסיום, לקחת איתנו. כן. איזה הרגל קטן, ממש קטן, של מנוחה או של משמעת עצמית, אפשר לנסות השבוע. אולי באמת לכבות את הטלפון רבע שעה מוקדם יותר, או לקבוע זמן קבוע להכין שיעורים, בלי הסחות דעת. ולחשוב איך גבול אחד קטן שאנחנו קובעים לעצמנו, יכול אולי לעזור לנו להרגיש טיפה יותר חופשיים, טיפה יותר שקטים בפנים. בדיוק. אולי באופן הכי מפתיע, דווקא בתוך המסגרת, בתוך הכללים האלה, נמצא פתאום את המרחב האמיתי שלנו.